احنا واسرائيل اخوانا. ايوه انا بتنسيت الى مروكاين. ערב טוב. אני מהבית כנסת של המרוקאים. יש לנו את החזן של הבית כנסת שהמרוקאים קוראים לו אל-חכן. זה ראשי תיבות של חמר חרמנו. ולמה אני אומר את זה? כל הזמן שעולים לתורה ביום שבת, אף פעם החזן לא מוסיף ומתחילים לקרוא. תמיד לוקח לו רבע שעה עד שהוא מוסיף ומתחילים לקרוא. תמיד אתה עולה לתורה, גומר לברך, נותן התורה, ואז הוא מתחיל לחפש איפה זה. הקהל קולטים אותו מדבר ביהודה, ויקחו, שלישי. היה. מה זה? שקט. גמר לקרוא בתורה, בא לברך אותי, פתאום אין לו זמן. הבן אדם בספיד, לא מבינים מילה מהברכה. מיסי ברכה אותי מברך השם הטוב, בשמעאל. איפה הוא נתקע, מה שמתנדב עומד. אתה אומר לו בשקט 50 שקל בשעקה לכולם, 5,000 שקל. ויש לנו גם את הגבאי של הבית כנסת, הוא גם בן אדם מדליק. יום שני וחמישי יש עלייה לתורה בתפילת שחרית. ראשון ושני עולים כהן ולוי. ושלישי הגבאי בוחר מישהו מהקהל. מתי הוא בוחר אותו? בתפילות השחר. תסתובב עם התלמיד והתפילין. שג'ביתיך, חשייה, אסרי ענשי ככה לא, אסרי ענשי השם אלוקיו, אתה לא תעלי, וגם אתה לא תעלי, וגם אתה לא תעלי. איפה היית אתמול בלילה? איפה היית אתמול בלילה? אמא חיפשה אותך. וישנת בבית או למשרד, חפש אותך בליקופטר כולה לוואי, תעני לך מוק, עגי מה עזי לך, מה הוא עלי אתה מי, אתה גמור. ויש גם את הגזבר של הבית כנסת, זה שגובה את הכסף. יום אחד הוא פוגש מישהו בשוק, הוא אומר לו, רבי אברהם, אתה עלית לתורה פרשת בחוקותיי. נדבת 200 שקל ועד היום לא שלמת אותם. ובגלל שלא שלמת אותם, שני מלאכים בשמיים תלויים ככה לעבר. מתלכדים, מחכים שתסלמי את הכסף. אז מה הוא עונה לו? מה הוא עונה לו? ולוקח 100 שקל, סחרר אחד. והשני עד ל-28. כשהם באו לארץ, כל המבוגרים הלכו להגר, ראשי תיבות, אחנה גלסין אימה. וכל הצעירים הלכו למשמר הגבול, לפוליס לחלה. וכל הסבתות מיטות על טלוויזיה, מהבוקר עד הלילה בטלוויזיה. בבוקר הם רואות פרפר נחמד, פריטטים עזב, ורגעים דודלי, בלטים עטונטון, ורחוב סומסום, דרב זלזלן. ובערב הם רואות טוואי 5-0, האו, ידיק ספינזה, וסוסילת, וספסיבית, וסוף. ראיתם פעם שני סבתות מרוקאיות רואות שושלת או דלת, זו סדרה יוקרתית, תמיד סבתא אחת מתלהבת, השנייה מתלכלכת. תמיד הסבתא הראשונה אומרת השנייה, שימי, أي معلك سوا لابسة هاي شوف على داك الصالون أي معلي بخذاش لا ليه خليات مي فولين كلها كيساف בכלל לא עובדים יוצאים מהבית עובדק שכלום לביטוח אז סבתות האלה כל כך תמימות, מה זה תמימות? לפעמים אתה רואה סבתא כזאת עולה לאוטובוס עם שני סלים כבדים לא יודעת איזה מספר האוטובוס, לא יודעת לאן האוטובוס לוקח בא לנהג אומרת לו בעשום מוק אדוני, תיקח אותי צילך סילי דוד ואיפה הוא מכיר את אח שלך דוד? אתה רוצה לעזור לה, אתה אומר סבתא, איפה את גרה? אין לה כתובת הנה התחנה, הנה הבית אין להם כתובת, אין להם תאריך תשאל סבתא מרוקאית, מתי נולדת? אין לה תאריך אני נולדתי שבועיים, אחרי ראש השנה בדיוק השפה המרוקאית זה שפה מדליקה, והסבתות האלה זה משהו מיוחד. במיוחד במימונה, מי שלא יתארח אצל מרוקאים, לא חוויה של העולם. אתה בא לבית של מרוקאים, איך שאתה נכנס, הסבתא מרטיבה אותך ב80 נשיקות מפה, 40 מפה, סלמה. אתה יושב בסלון, הסבתא מביאה תה ועוגות, מדליקה את האור בסלון, ואתה מרגיש כמו חקירה של השבת. משלמים מה? ואבא מרגישה טוב. ואחותך התחתנת עוד לא, ואת מותק מאיפה? יש לך עבודה, כמה את מרוויחה? וגם אתה אכלת, לא אכלת את העוגה, אתה חייב לאכול. תאכלי חמודה עוד אחד.
העוגה גם של השב"כ, זה נקרא שב"כייה. וכל העוגות שאתה לא גומר, שמות לך בשקיות, לפני שאתה בא לצאת, אתה עומד עם הסלים, עם העוגות, 4 תפוחים בכיסים, סנדוויץ על אדם דבוך הנוטף שמן, ואומרות לך לפני שאתה יוצא, בימי תסלח לי, באת ואף תעלה לי כלום. ועוד יותר יפה, אחרי שאתה הולך, הסבתא לאן רצה? ישר למתנה, היא פותחת את המתנה וזו התגובה שלה כזאת. סקואל חלה, לא מתבייס אכלה 700 שקל, תביא מתנה 30 שקל. שנה הבאה, נחליף לה לעטיפה ונחזיר אותה לאמא שלו, ככה לחשלה. אני מת על הסבתא. חוץ מזה שהמרוקאים באו לארץ, הם נתקלו בדברים שלא להם במרוקו. מילים כמו למשל וישרים. איך אומרים וישרים? זרי עליין, זרי עליק. וינקרים, רמז ליון, רמז ליק. טוסטר, אלפריינט, תרפיש לפטיפן. רמטקל, הרמטקל. נוסטלגיה, איך אומרים נוסטלגיה? יא חסרי על הדוק ליהם. דרך ללא מוצא, משאב לארזעה לארבעה. ממש שפה יפה, תודה רבה. באמת, שמחה. תמונות בבית, תמיד זה חתן קלה, חתן קלה, חתן קלה, ותמיד הסבתא זוכרת כולם, זאתי שושנה נשואה למשה גרים מיבנה, אבי נשוי לדליה גרים בעפולה, אז זאתי השכנה לא היה לה מקום, שמו את התמונה שלה פה. כל הבית חתן קלה, באמצע, בבא סאלי. ופעם לא היו תמונות של בבא סאלי, מי שזוכר, לפני 20 שנה היו תמונות משה דיין וגולדה מאיר. שנים הייתי בטוח סבא וסבתא. ובכלל אימהות לא משנה מאיזו עדה. אימא אוהבת חתונה, אבל האימהות אוהבות את התסרוקות לפני החתונה. אתה לא מזהה את האימא. למעלה עוד הדבקה ופה זה ככה, ותסרוקת ניסיון, שבועיים ניסיונות עושים על הראש שלה. אתה מרגיש כמו דולי הכבשה. ואז הדבקות, איזה גבהים. אני זוכר אמא שלי בחתונות, אמא שלי מתה 50 בחתונות 2 ב10 ימים שעה ככה. אני אומר לה, אמא, זאת את ואת לי, הני. למרות שאמא שלי חזרה בתשובה, אין תסרוקות, אין כלום, יש לה את הכובע. עם הפרח באמצע. כל הדתיות יש להם פרח או באמצע או בצד. תלוי, פה זה ש"ס, פה זה מפד"ל. ותמיד עומדות בכניסה לאולם כשיש חתונה, שלום, אני שמעה וסלמכים, סיידי לקבל ענתכם, אללה סילך לי מזל שומעים, סיידי, והבעל כמו תינוק, תשתרי את החוצה שלך. איווה, תלי, באנו עולמי פאר, תשתרי את החוצה שלך. כמו תינוק, עושים עליה מלח יעבור הלכלוך. ותמיד יש מתח בין האמא לאמא של הכלה, ואני שמעה וסלמך, סיידי, כן, יפה לך שמלה. מאוד לקמר על עוג'ה. ילדים, את זה אני לא מתרגם. אבל בכלל חתונה היום, אתה מקבל הזמנה לחתונה, מקבלים הזמנה, זה כאילו תפסו אותך על מהירות. מתי קיבלנו? לפני שבועות יכנו, רק שילמנו. אז זה היום, צ'ק של חתונה, זה 400-500 שקל, זה דוח כפול. יש לי חבר שבוע אחרי חתונה, התגרש. אני מלמה, לא הלך. והצ'ק שלי עלה? אני נותן צ'ק דחוי 90 יום. אז אמרתי מה שטויות האלה. אבל אם יש מה שאני מאוד אוהב זה להגיע להורים, חגים, שבתות, באמת. אתם יודעים מה זה, משפחה חמה. אבא שלי בחצור, כולם מכירים אותו, כי הוא עובד כאילו, יש לו חברה, קדישה. הוא נהג בחברה קדישה, זה כמו נהג של הסעות. רק לא צועקים לו, הנהג שלנו. הוא בחברה קדישה, ואמא שלי בחצור מטפלת במעון לתינוקות. אז בחצור כולם מתחילים אצל אמא שלי, בסוף מגיעים לאבא שלי. הורים דתיים, אז בשבת איפה אבא שלי לוקח אותי בשבת? בית כנסת, מרוקאים, שבת, כולם הולכים לבית כנסת. למה? לריב. יותר נכון, לחפש על מה לריב. יאללה, כבר נמצא שם על מה. החזן רק מתחיל, לכונר אני נעלנו נעלסין הסירי. מה קרה לך? עוד לא יצאו כוכבים מעיניים, סליחה להיות שלך אתה. ותמיד בכל בית כנסת, בכל עדה, יש איזה אחד שאוהב לחמם את כל האווירה. היום מה קוראים המזגנים? איפה הכיסי של הבעל נעלם? אין, וזה לא בית כנסת, זו מסעדה. אנשים מביאים מהבית פיצוחים וערק ביצים קשות והחזן, רוצים שכלו רק מדברים, מתי שקט? כשהחזן קורא בספר תורה. לא בשביל הכבוד, לחפש לו טעויות. אני אומר לכם, שעות של תפילה. אין,
וגם אצל תימנים, יש פה תימנים? הולך אצלכם בבית כנסת. ילד קטן מתרגם, תרג'ם. החזן קורא בארמית והוא בעברית, ואם הוא עושה טעות, בום, עם נבוט על הראש. דבר שבאמת, תענוג. אמא שלי למדה לשבת שפה. היא מבינה 3 שפות בשבת 4. בשולחן זה צרפתית, עברית, מרוקאית זה בשולחן, היא לא מבינה את אבא שלי, היא מבינה אותה, היא יחידה. הוא מתחיל את השירים, שלום עליכם, על הקריאה, שלום, בשיר, לי שלום, בנקי, ואני אומר לה, מילה אני לא מבין. אבל אמא שלי יכולה להיות בחוץ. היא יגידה, היא תגיד לה, מלח, איפה שמעת מלח? היא יודעת, זה מלח, מפית. וזה בית מיוחד, יש פה רוסים, במקרה רוסים רוסיות. וודקה. ערב טוב אחינו. ואני לא אומר סתם, כי אני זוכר לפני איזה 3 שנים הבאתי בשבת להורים ידידה רוסיה, אירנה ביטון. אמרתי לה, בואי תראי מה זה שבת, משפחה מרוקאית. אמרתי לי, אני לא יודעת, אני דרזת לבית, אני דרזת. היא הייתה בשוק, פעם ראשונה בית מרוקאי. אמרתי לה, את רואה? מראה לה את הבית, שבת, זה החדר שלי, זה החדר של ההורים שלי. פתאום היא רואה חדר מלא סמיכות. אמרתי לי, מי גר פה? סבתא שלך? אמרתי לה, לא, פלטה של שבת. כמה סמיכות אמא שלי שמה על הפלטה. סמיכות, ופור, ובנה, ומגע